שלום לכם מאולפן ישראל היום, אזהרות על מתקפת טרור כנגד אמריקנים בתימן הופצו היום על ידי משרד החוץ האמריקני שקרא לאזרחים אמריקנים לעזוב את המדינה העוינת באופן מיידי. ומצטרף אלינו עורך חדשות החוץ שלנו, בועז ביסמוט, שלום רב. שלום דניאל. שאלתי הראשונה, כמובן האם תימן כיום היא המדינה המסוכנת בעולם? כן, ולא רק מהיום, לא היינו צריכים להמתין להתראות האמריקניות המאוד רציניות, אם אנחנו מקשיבים לאמריקנים, כדי לדעת שבאמת הסניף הפעיל ביותר של אל-קאידה, הסניף המסוכן ביותר, הוא באמת היום הסניף התימני, שעובד שעות נוספות ומנסה באמת לבצע את אותו פיגוע טרור האבטני גדול של אל-קאידה, כל כך זקוק לו, אחרי חיסולו של בן-לאדן. אז בן-לאדן בהחלט חוסל, אבל הטרור עדיין ממשיך עד כמה חמור. זה עלול להיות. תראה, לדברי האמריקנים זה חמור ביותר. צריך להבין דבר אחד, זה לא בגלל שאין אה, אירועי טרור, שהטרור לא מנסה באמת לבצע פיגועים. זה א', לגבי אה, כל אותו ארגון אל-קאעידה עצמו, תראי, היה ברור, כאשר נאדן חוסל לפני שנתיים, היה ברור שיורשו המצרי הזווירי ינסה כמובן לעשות את הפיגועים שלו. אבל מה שהוא צריך קודם כל היה, זה כמובן להמשיך את אותו ארגון. להמשיך, אה, איך הייתי אומר את זה? להמשיך לגייס כוחות. עכשיו, אסור לשכוח עוד דבר. בתקופה הזו, כמובן ב-9 בספטמבר ב-2001, או כמובן בלונדון, או כמובן בספרד. הייתה אבל מלחמה נגד הטרור, נגד אל-קאידה, המלחמה של צרפת במאלי. אז צריך להביא דבר אחד, ההתרעות האמריקניות, ככל הנראה, על פי באמת התגובה של ארה״ב, של צרפת, של גרמניה, של בריטניה, רציניות ביותר. גם את השגרירות בתל אביב ביקשו לסגור במקרה הזה לא יותר מדי? אז תראי, אני אפילו, יש לי חברים שאפילו נביאו מזה, מה, אנחנו ככה? אבל כן, אנחנו באותה שכונה. אנחנו גם אסור לשלוח שגם ישראל הייתה קורבן לטרור. וצריך להבין דבר אחד, פה באמת ארה״ב מאוד חוששת מפיגועים נגד אזרחיה, מפיגועים נגד הדיפ... דיפלומטים שלה, לכן שגרירות סגורה, לכן בפנים אזרחים. אבל יש גם עוד דבר אחד שהטרוריסטים מאוד אוהבים לעשות, וזה לחטוף. ראינו את זה הרבה בתימן, ולמה לא מבחינתם, גם בישראל, כל מקום שיש אמריקנים או נתינים ערבים, מבחינת ה� ישראל. במסגרת תפקידך אתה מבקר הרבה מאוד במדינות העולם. Ee, בתימן היית כמה וכמה פעמים, אולי משהו אישי ממך לדעת קצת על המדינה. כן, מדינה באמת מאוד ייחודית. מדינה אגב מעניינת, מדינה שבשנות ה-80 מעט מאוד שלוש אלפים תיירים בשנה שזה שום דבר, זה אולי שישה ג'מבוים בסך הכל. אבל באמת מדינה שבפעם האחרונה לפני שנתיים שביקרתי שם, נדהמתי. רוצים דוגמה? אספר דוגמה. אתה מגיע לבירה, לצנע הבירה, אתה מגיע למלון שלך, אתה רוצה לצאת מהעיר, להניח כדי לצאת מהעיר. כאשר אתה הולך לשגרירויות זרות כדי לקבל מהם הנחיות לאיפה כדאי לנסוע או לא, יגיד לך, במקרה שלי זה היה השגריר הצרפתי, הראה לי מפה, וראיתי כל המדינה באדום, ואומר לי, המקום הכי טוב שלך, מר ביסמוט, זה לחזור אליך, אצלך בחדר במלון. אצלך בחדר במלון. תודה רבה לך, בועז ביסמוט. תודה לך, דניאל. ותודה רבה לכם שצפיתם.